וברוכים הבאים לכולם לערב ההוקרה לכבוד הרב פרופסור דוד הרטמן עם הגיעו לגבורות. בפרשת תולדות, אותה נקרא בשבת הקרובה, מסופר סיפור לידתם של יעקב ועשיו. עשיו נולד אדמוני כולו כאדרת שיער, בעוד אחיו התאום מופיע ככל הנראה במראה מתון יותר. בפירושו מקשר רבי נחמן מברסלב בין עשיו האדמוני לבין דוד המלך, אשר היה גם הוא אדמוני עם יפה עיניים. האדמוניות, או הג'ינג'יות בלשוננו, היא סוג של אנרגיה, של אומץ ועזות, של כנות וישירות וסערת נפש, אשר עלולה להיות שלילית והרסנית, בבחינת עזות דסיטרא אחרא, ולמסויה להיות גם חיובית ובונה, בבחינת עזות הקדושה. יצחק אבינו התבלבל בין השתיים ביחס לעשיו, כך גם שמואל הנביא ביחס לדוד המלך, מה שגרם לו להתיירא מפניו. אולם תכונת העזות דקדושה, הסתבר לו לבסוף, היא בחינת מלכות דוד והיא בחינת משיח לבית דוד. נדמה לי כי למרות שרבי נחמן הוא לא הבחירה הראשונה של דוד הרטמן, הרי שעזות דקדושה היא ביטוי מדויק לתיאורו של דוד כפילוסוף, מורה ומחנך. לעולם מחפש, שואל, מבקר, לעולם נמצא בסערת נפש, לעולם ישיר וכן ומעז לצעוד לפנים ולמשוך אחריו את תלמידיו ושומעיו. בבתי המדרש ובמסגרות השונות בהן למדתי עם דוד במכון, נדרשנו לא רק לשמוע, אלא כל הזמן לחשוב ולהשמיע. בשיעורו של דוד התבקשנו לקרוא את ספרו פרק אחר פרק ולהציג שאלות וביקורת, ולא תמיכה ותשבחות. הדרישה גם מאיתנו הייתה להיות נועזים, ישירים, חושבים וכנים. התבקשנו להצטרף למסע הפילוסופי האינסופי ולהתקדם דרך שאלות והפרחות. בשיעורים של דוד אי אפשר היה להירדם, ולא רק בגלל הנושאים המעניינים, אלא בשל הדרישה לנוכחות אמיתית ומלאה. היינו צריכים להיות שם לא רק בגופנו, אלא בכל ליבנו ובכל מאודנו. החטא הגדול ביותר לא היה כפירה, אלא אדישות. וההישג הגדול ביותר היה אם התהפכנו על משכבנו בלילה ולא הצלחנו להירדם בשל השאלה התיאולוגית שנידונה בשיעור בבוקר. למדנו איפה להביע עמדה, לחשוב, להצטרף לשיח. ערב זה הוא חלק מסדרת אירועים אשר התקיימו בימים האחרונים במכון, וביקשו להנחיח את תרומתו של דוד לשיח ולחברה, הן כפסיכולוג ותיאולוג והן כרב ומחנך. שהרי דוד לעולם לא נשאר במגדל השן, וטרח תמיד להקדיש מזמנו לצעירים כלמבוגרים, לתלמידי בתי הספר של המכון, כלחברי המכון ללימודים מתקדמים. הערב נבקש לשמוע מעט על תורתו של דוד מפי תלמידים חברים. אני שמחה להזמין את הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון הרטמן, להרצאת הפתיחה. דני מוביל את המכון בשנים האחרונות וממשיך את דרכו החינוכית והפילוסופית של דוד. ערב טוב. כבוד מיוחד לי הערב להקדיש ערב להגותך ולתורתך. כבוד מיוחד הן למכון והן לי כבן. מאוד קשה להגדיר ולבסס תיאוריה קוהרנטית בנוגע להגותו של אבי, משום שאבי עבד הן בתורה שבעל פה והן בתורה שבכתב. והרבה מכתביך הם מעין מורה נבוכים. אני חושב שמורה נבוכים זה המודל שלך. אני חושב שאתה רצית, או לא יודע אם רצית, בסופו של דבר כתבת, כמעט כל ספריך הם מעין מורה נבוכים. הם מורה נבוכים שאמורים לאפשר לאדם למצוא דרך לחיות עם המסורת שלו באופן מכובד ומכבד, הן מבחינה אינטלקטואלית והן מבחינה מוסרית. ומורה נבוכים משתנה עם הזמן, משום שבמה אתה נבוך תלוי באיזה שנה. יש שנה שאתה נבוך בנושא כזה, ואחרי שפתרת את הנבוכה המסוימת, מצאת נבוכה אחרת. ולכן לעולם התורה שלך מתפתחת. אבל לא כתבת לתלמיד נבוך,
אני חושב שרוב הכתבים שלך וגם ההוראה שלך, אתה מדבר לעולם עם עצמך. על איך אתה, דוד, יכול להיות בן אדם שקם ואומר ומסוגל להגיד, זה אלי וענווהו, זה המסורת שלי והכבדהו. איך אני עושה את זה? ובכל שנה, ואחד הדברים שהרבה מהתלמידים ראו הבוקר, הוא שאתה ממשיך להתלבט. ואז מישהו שלעולם יהיה, זה יהיה בלתי אפשרי לשאול, איך הדוד המאוחר משתווה עם הדוד המוקדם? משום שזה לא היה אג'נדה שלך. האג'נדה שלך זה להתמודד עם האתגר של עכשיו. והאתגרים משתנים, והתורה שלך משתנה. ובנוסף לכך, להיות תלמיד שלך, זה לא היה ללכת בעקבותיך. להיות תלמיד שלך זה ללכת איתך. וכל מישהו שיתקרב אליך יודע שהתלמידים שאתה כיבדת הכי הרבה, באלו שדיברת עליהם הכי הרבה, הם לא אלו שהסכימו איתך או שלימדו את תורתך, אלא אלו שהיו החברותות שלך. אלו שאתה הרגשת, אתה יכול ללמוד מהם. זה סוג מורה קצת שונה. בכל אופן, למרות העובדה שמלכתחילה לא היה אמור להיות הגות קוהרנטית, אני חושב שיש מספר דברים שניתן לראות אותם, שעקביים במשך כל כתביך, וב-53 שנים האחרונות שאני מודע להוראתך, שהם די עקביים גם במה שאתה מלמד. בערב אני רוצה לדבר על הגותך, לא מהתורה שבכתב, אלא מהתורה שבעל פה. משלושה דברים שלמדתי ממך, שאני מרגיש שהם ביסוד כל משנתך. שלושת הדברים הם בשלוש זמנים שונות. הדבר הראשון שלמדתי, אני אקרא לו, דני, לא שאלתי אותך מה רשי אמר. זה הדבר הראשון. אני לא יודע אם זה קרה או לא קרה, אבל זכור לי. בגיל מאוד צעיר, שבאתי הביתה, ושאלתי אותי, דני, מה למדת, דניאל, לא הכרת, דני זה תופעה ישראלית, דניאל, מה למדת היום בבית ספר? ואצלנו במשפחה, מה למדת היום בבית ספר, היה קשור אך ורק עם מקצועות היהדות. אנחנו גדלנו במשפחה שהיה אפשר להיכשל בכל מקצוע אחר. זה היה מאוד נעים בתור ילד, כלומר לא היה שום ציפיות, משום שנכשלת במתמטיקה, התשובה הייתה, כמובן, זה מתמטיקה. כלומר, למה ציפית? מה למדת? היה מה למדת בתורה. ואז הייתי בכיתה ג' ואמרתי, למדנו, יכול להיות שזה היה פרשת שבוע, ואז שאלת אותי, דני, מה אתה חושב על X, Y וZ? והתשובה שלי הייתה, רשי אמר. ואז עצרת אותי ואמרת לי, דני, לא שאלתי אותך מה רשי אמר, אלא מה אתה חושב. ביסוד ההוראה הזאת עומד עיקרון מרכזי במשנתך ובתורתך. אתה מחויב ליהדות בלי מושג של סמכות חיצונית לאדם. אין מישהו שכופה עליך. אין מישהו שיוצר סטנדרט או שום חובה שאתה צריך להיות מחויב אליו, אם הוא לא מתאים ולא מקובל, לא על תפיסתך, לא על הרמה, על תפיסתך המוסרית, לא על פי הערכים שלך, אתה הסמכות. עכשיו, זה מאוד מעניין לגדול כיהודי אורתודוקסי בלי סמכות. וזה מאוד מורכב. אבל לא היה מושג של סמכות בהגות שלך. הסמכות באה מהאמת הפנימי שכל אחד ואחד חש, ומה שאתה מאמין באותו רגע, או מה שהערכים שלך מחייבים אותך. לכן זה לא סתם שבשבילך העקידה הוא אחד
מהכישלונות. או ומסיני לציון פתרת את זה בדרך אחרת. זה לא כישלון, זה פשוט זרם יהודי אחר שלא נוגע אליך. יש אומרים, יש אומרים שהעקידה היא חשובה. אני שמח בשבילהם, אבל אנחנו יודעים שבעצם מה שחשוב זה אברהם בסדום. עכשיו, לא הכחשת שיש עקידה, רק הוא לא היה חלק, הוא לא עיצב בכלל את הגותך היהודי. יהדות בלי סמכות, יש לזה הרבה מאוד השלכות. אחד מהם הוא שניתן מלכתחילה, ויש אנשים שקצת מופתעים בספר The God Who Hates Lies, שאבי קורא לשינוי הלכתי, מלכתחילה. אם אין סמכות, לא יכולה להיות אפריורית טענה שכל מה שנמצא הוא מה שיהיה לעולם. נצחיותו של התורה הוא בהתמודדות שלנו איתה, לאו דווקא בעובדה שאנחנו נשמור אותה בדיוק באותו מצב לעולמי. אם יש אתגר מוסרי, אם יש כשל מוסרי, לא רק מבחינה תיאולוגית, אלא גם מבחינה הלכתית. תמיד, תמיד, הן פעלת ככה והן לימדת ככה. עכשיו, הרבה מאוד אנשים חוששים שכל המסגרת תיפול. אתה מחויב למסגרת, אבל לא קבול על ידי המסגרת. ולכן, כשאתה משנה משהו, המסגרת לא מתמוטט. אלא לפי תפיסתך, אתה יוצר תורה יותר טובה, ובעצם יוצר נצחיות של תורה. יהדות שבו האמת הסמכות, שבו הסמכות הוא אתה, הוא גם יהדות שבו מהו תורה מתרחב באופן מאוד מאוד דרמטי. כל דבר שהוא ערכי, כל דבר שהוא התפתחות אינטלקטואלית, נכנס למשנתו של אבי כחלק מתורה. ולכן הרמב״ם שמכניס לימודי פרדס לתוך תלמוד תורה תמיד היה מאוד אהוב עליך. תראה, בהלכות תלמוד תורה מה אנחנו לומדים? הלכות תורה, זה לא הפוך בהפוך בדקול הבא. ההפך, לאן שהמוסר שלך, לאן שהתודעה הרוחנית שלך, לאן שהשכל הישר שלך יוביל אותך, זה חלק מתורה ותמיד הוא חלק מהתורה שלך. תורה בלי סמכות הוא גם הבסיס לסובלנות הדתית ולפלורליזם הדתי שעומד ביסוד כל מפעלך. משום שאם אין סמכות עליך, גם לא יהיה סמכות של זרם אחד או פרשנות אחת על מישהו אחר. כל אדם ואדם מחויב לשאול את עצמו את השאלה ברגע שהוא מתמודד עם משהו. האם זה רגע של השופט כל הארץ לא יעשה משפט, והוא מסוגל לשאול את זה לך ולכל אחד אחר, ולכן גיוון דתי הוא בעצם הכרחי. בתוך מסגרת שאין בו סמכות. התורה השנייה היא התורה של, שלימדת אותי, הוא תורה של לך רד. בכיתה ת' בנתיב מאיר, עלינו ארצה באמצע כיתה ח' והיינו מאוד מאוד ציונים, כמו כל עולה חדש. ואני זוכר, היה לנו רם בישיבה, הרב אשר שפירה, שלימד אותנו שבן תורה אסור לו להתגייס לצבא. וזו הייתה תקופה שבציונות הדתית לא היו תלמידי חכמים מספיקים ללמד, ונתיב מאיר, רוב הרמים הם היו חרדים. ואני חזרתי הביתה כולי חרד, איך יכול להיות שאומרים לי, בן תורה אסור לו לשרת בצבא? הוא משרת דרך בעולם הישיבה. ואז הושבת אותי בכיתה ת' ופתחנו את הגמרא במסכת ברכות. שבו כשמשה עולה למרום, והוא ואלוהים מתאהבים סביב התורה. וכרגיל, אלוהים ומשה בדף אחד, ועם ישראל בדף אחר. והם עובדים את העגל. ואלוהים אומר למשה, לך רד כי שיחת עמך.
וחז"ל הכניסו לפיו של אלוהים את המשפט הבא: לך רד, כלום נתתי לך גדולה אלא בשביל העם, ועכשיו שחטאו אותך למה לי? אתה אז הורית לי תלמוד תורה שמנתק אותך מעם ישראל, תלמוד תורה שמוריד מעליך באיזושהי מידה מחויבות לכלל ישראל, תלמוד תורה שיוצר בשבילך איזושהי קהילה נפרדת, זה לא תורה. אין תורה אם אתה לא קשור לתוך העם. עכשיו, הרעיון הזה לא רק גרם לכך שאתה נלחמת כנגד האנטי-ציונות החרדית והמלחמות הפנימיות שלך עם אחיך ומשפחתך, אתה הכבשה הלבנה במשפחה, אלא באופן עמוק זה ביסס וכיוון הרבה מהתורה שלך, הרבה מהניכור שלך מהעולם האקדמי, הוא משום שאתה חשת שהם יוצרים תורה שלא מדבר אל העם. ביסוד היצירה האינטלקטואלית שלך הוא יצירה של תלמוד תורה שמתמודד עם השאלות שהעם שואל. תורה חייבת להיות רלוונטית. אם אתה מדבר רק עם עצמך, או אם אתה יוצר איזושהי קבוצה קטנה, שהתורה שלך כתוצאה מכך לא משפיעה על העם היהודי, לך רד, כלום נתתי לך גדולה אלא בשביל העם, ועכשיו שחטאו אותך למה לי. לבסוף, התורה השלישית, קשה לי לתת לו שם מדויק, הייתי קורא לו, פעם ישבתי עם אחד מהילדים שלי, ככה הייתי קורא לו, וטובה יכולה להיות לעד. הרבה פעמים אנחנו יושבים בהרצאותיך ולומרים דברים שאמרנו לך שלעולם לא אמרנו. ואנחנו מאוד מתרשמים מהעומק הפילוסופי שהיה לנו בגיל 4. זה מאוד נעים לשלוט ברמב״ם עוד לפני שידענו חוך טוב, אבל זה לא משנה. אנחנו כילדים, ויש איזושהי היבט בין הילדים, כשאתה מתחיל לדבר על אחד מהדברים שעשינו או אמרנו, איזה נפלאות וכדומה, ואנחנו מסתכלים אחד על השני ומחייכים. אבל ברעיון הזה יש תמון נקודה שלישית, שהוא במרכז הגותך, לא במרכז אבהותך, אלא במרכז הגותך. אתה לעולם מסתכל על המציאות כחייבת, לא רק חייבת שינוי, אתה מסתכל עליו בפרספקטיבה הרבה יותר גדולה ממה שהוא. המציאות לא מגדירה אותך. גם לא מגדירה את הדרך שבו אתה מסתכל על אנשים. כל תלמיד ותלמיד זוכר את הרגע שבו אתה אמרת לו משהו, ואתה האמנת בו ואמרת עליו דברים שהוא יודע שהוא עוד לא ראוי להם. כל אחד ואחד מהתלמידים שלך יודע הרגע שבו אתה הרמת אותו למעלה, ועל ידי כך הוא הרגיש שהוא צריך לעבוד הרבה יותר קשה. אבל לא רק עשית את זה לתלמידים ולילדים, שבו אתה אמרת, אתם צריכים לראות את עצמכם בקטגוריות הרבה יותר רחבות. זה בעצם ביסוד הדרך שבו אתה הסתכלת הן על היהדות והן על העם היהודי, והן על הציונות. אתה כותב הרבה על משיחיות, משום שבפנים אתה אדם עם, שכל חזונו הוא חזון משיחי. אתה אוהב את עם ישראל, אבל אתה אוהב אותו בזכות מה שהוא ראוי להיות, ולא מה שהוא. אתה סולד ממשיחי שקר, משום שהם חושבים שהגאולה הגיעה. ובשבילך גאולה זה עבודה. בשבילך גאולה זה ליצור תורה של שאיפה מתמדת ליותר. זה גם גרם לכך, זה היה האהבה שלך במדינת ישראל, אבל זה גם האכזבה שלך. להיות אדם עם הרבה מאוד חזון משיחי זה אדם שגם חי עם הרבה מאוד אכזבות. لا
לא שאלתי אותך מה רשי אמר. אין סמכות עם כל המשתמע מכך, וזה מאוד מאוד רדיקלי. שתיים, לך רד. אין תורה אם הוא לא מדבר על עם ישראל. ועם הבית, עם משהו שמאפיין את כל בית מדרש שאתה נמצא בתוכו, וכל שיעור שאתה נמצא בתוכו. שאתה שואל, מהי הנפקמינה? והמה נפקמינה הוא לא נפקמינה אינטלקטואלי, הוא נפקמינה רוחני אישי, לך, למורה ולעם ישראל. ולבסוף, לדרוש מעם ישראל ליותר. אתה מורה מאוד מקובל, ומאוד מאוד מפורסם, אבל אתה לא איש ממסד, משום שממסדים לעולם רוצים לשמר סטטוס קוו. אתה אדם שביסוד תורתך הוא המלחמה כנגד הסטטוס קוו הזה. המכון השתנה המון במשך השנים, מהרגע שיסדת אותה עד להיום. אבל יש דבר אחד שהוא עקבי. כל דבר ודבר שאנחנו עושים היום, לא משנה אם זה פעילות יותר רחבה או פעילות יותר מצומצמת, כל דבר ודבר שאנחנו עושים מבוסס על שלוש תורות אלו שלימדת אותנו, והוא הבסיס לכל חידוש ולכל עשייה חינוכית של המכון. ובשם כולנו, לא בשם מכון, בשם כל תלמידך, שיהדותך, שיהדותנו, מהרבה בחינות לא היה אפשרי בלי הגותך, משום שהיינו נבוכים. כל מה שניתן לנו להגיד זה תודה. תודה, דני. נדמה לי שהקישור בין הסיפורים האישיים לבין התיאולוגיה זה אחד המאפיינים המרכזיים באמת של ההוראה של דוד. חבר הכנסת אורלב ודוד הלכו יחד בדרך פוליטית משותפת למשך תקופה משמעותית, ויצרו דו-שיח וקשר עמוק. קשר זה זימן אפשרות של ממש להביא את עקרונותיו של דוד, את ערכיו ואת תפיסת עולמו לרשות הרבים ולמציאות הישראלית. אני שמחה להזמין את חבר הכנסת זבולון אורלב לומר דברי ברכה. הפעם אתה תשמע אותי. אין לך ברירה. ערב טוב, רבי ומורי דוד. אני לא יודע ממה להתחיל. האמת היא שדניאל דיבר, אז הרגשתי וחשבתי, אולי גם אני הבן שלך. כי כל מה שהוא אמר, זה לא על הבנים שלך. זה, אני חושב על כולם, לפחות אני יכול להעיד, שזה לפחות עליי ועל הסביבה שאני יודע שאתה דיברת איתה. כמו זבולון המר, זיכרונו לברכה. אמרו לנו שהגעת לגבורות. לדעתי, מבחינת השפעתך ועוצמתך, הגעת לגבורות בגיל הרבה יותר מוקדם. כיוון שאני יכול להעיד, נדמה לי שאני היחידי פה במערכת הלא נעימה של המערכת השלטונית, אז אני יכול להעיד שהעוצמה של הדברים, העומק של הדברים, יכולת החדשנות, היצירתיות, הגיעו למקומות מאוד מאוד רחוקים. המושג של butterfly effect הוא מושג מאוד נכון להגותך. אתה בסך הכל דיברת עם שר החינוך, בסך הכל, לא חשוב איזה שר חינוך, כמה שרי חינוך, בסך הכל דיברת עם איזה מנכ״ל משרד החינוך, בסך הכל דיברת עם יושב ראש ועדת חינוך, דיברת כל פעם עם מישהו. דוד, זה הגיע רחוק. זה הגיע רחוק. משק כנפי הפרפר הגיעו רחוק. בתורתך והגותך, אתה יכול למצוא אותם במחוזות רחוקים מאוד. אני חושב שהחברה הישראלית, ראוי שתוקיר לך על כך, תודה והוקרה רבה. אנחנו מכירים, כמו שנאמר כאן, לפחות 35 שנים מאוד משמעותיות
בהתפתחות של החברה הישראלית ומערכת החינוך. לדוד הייתה תרומה מאוד חשובה בתחום שאולי הכישלון הקולוסלי של מערכת החינוך במדינת ישראל, וזה הקשר בין מערכת החינוך של מדינת ישראל לבין יהדות. ונראה שתורתך והגותך ומשנתך בסוגיה הזאת היא הדרך הנכונה, הדרך הראויה, ויש לי לכך כמה אינדיקציות. שאני יודע שמבקשים ממני פרוטקציה כדי להיכנס לתוכנית, אני יודע שתוכנית היא טובה. ולפחות דניאל יודע ואחרים יודעים כמה ביקשו ממני, שידעו על הקשר, כדי להיכנס לתוכניות האלה המצוינות שזוכות להערכה רבה מאוד במערכת החינוך. אני חושב שיסדת זרם חדש באורתודוקסיה. זרם חדש באורתודוקסיה שיש לו את היתרונות של כל הזרמים ביהדות. לקחת את היתרונות של כל זרם וזרם וריכזת אותו לתוך הזרם האורתודוקסי, והעובדה היא שכל מי שמתחבר וכל מי שמתקשר וכל מי שמתוודע לדרך הזאת נשאר דבוק אליה. אני לא זכיתי להכיר אף אדם ששמע אותך, שקרא אותך, שלמד ממך ואמר, שמעו, אני מחפש בית מדרש אחר. זה זרם מיוחד שחשוב שיגדל ויפרח ויתרחב, הוא חשוב מאוד לעם ישראל, והכל עם לב ענק, הכל באהבה רבה, הכל בחיבוק. לפעמים חיבוק יותר מדי חזק, אבל חיבוק. אני לא יודע אם חברים יודעים, אבל דוד הוא איש עקשן. הוא עקשן, למה אתה מחייך? הוא עקשן מאוד במובן של הוא מוצק מאוד בדרכו. אנחנו יכולים לבוא אליו, לדיון עם בעיה לאומית חשובה, אגב בכל תחום. בדרך כלל זה כמובן בתחומי הרוח, החברה, החינוך, אבל גם בתחומים אחרים. ודוד מתחיל איתנו בכלל בפרשה לגמרי אחרת, אבל הוא יגיע בדביקות, בעקביות, לנקודה שבה הוא רוצה להנחות ולהגיע. והסימן הטוב ביותר באמת שאתה המורה של דור, זה שגם אנשים, גם כמוני, ממשיכים לבוא, לעתים יותר קרובות, לעתים יותר רחוקות, לבוא ולהתייעץ ולקבל את העצה הטובה ולקבל את השיחה ותשומת הלב שלך לדיון. הייתה לי הזדמנות במשך ה-35 שנה לראות איך אתה בונה את המכון, איך אתה מקבל את הקרקע, ואיך אתה מקבל את כל האישורים ואת כל הסיוע ואת כל התמיכה, וגם שאתה מגייס אותה. ואני חושב שהמכון הזה שבו אנחנו יושבים עכשיו הוא רק ראשיתו של תהליך, הוא לא סופו של תהליך. המכון הזה הוא בית מדרש שצריך לבנות הרבה בתי מדרש כאלה ברחבי הארץ. והואיל ופתחתי ואמרתי שהגעת כבר לגיל גבורות מבחינת העוצמה שלך, החוכמה שלך, ההשפעה שלך כבר הרבה שנים קודם, אני בטוח שתזכה עוד הרבה מאוד שנים
כדי שתוכל להמשיך בהשראה, בהדרכה, בדרך הרוחנית, ונזכה כולנו להמשיך לשתות ממימיך. שתהיה לך בריאות טובה ואריכות ימים ונחת מהילדים. תודה לחבר הכנסת אורלב. לקראת סוף מגילת קהלת נאמר, יותר מהם הבני יזהר, עשות ספרים הרבה, אין קץ. הפירוש הרגיל לפסוק הזה זה הזהרה, שלא לעשות ספרים, אלא לעשות דברים אחרים. אבל הפירוש האחר שלמדתי מאבא שלי, הוא יותר מהם הבני יזהר, עשות ספרים הרבה. כי אחרת לא יבוא הקץ, לא תבוא הגאולה. עד היום כתב דוד 8 ספרים, החל מסיני לציון ועד The God Who Hates Lies. הפאנל או ההרצאות הקרובות יעסקו בתיאולוגיה, באוטונומיה ובטיפוס הדתי שעולה מהספרים האלה. יושבים איתנו דוקטור מיכה גודמן, דוקטור טובה הרטמן ופרופסור מנחם לוברבוים. נפתח עם דוקטור מיכה גודמן, חוקר במכון, ראש מדרשת עין פרת, מלמד גם באוניברסיטה העברית בירושלים, והוא מבקש להגדיר את עצמו בעיקר כתלמיד של דוד. בבקשה. טוב, אני קיבלתי משימה לא קלה, לעשות להסביר לקהל הרחב על רגל אחת, ב-14 דקות, את התיאולוגיה של דוד. אז אני מצטער, אני בטוח ייכשל. וכמו שדניאל אמר, יש כאן כל כך הרבה קולות, ואני לא יודע מי זה דוד המוקדם ודוד המאוחר ודוד שבכתב ודוד שבעל פה, אבל אני אנסה לעשות מאמץ ללכוד את האימפולס התיאולוגי שלך כפי שאני הבנתי אותו, כפי שאני חוויתי אותו, כפי שהוא שינה את חיי. בהתחלה של A God Who Hates Lies, שזה ספר שאני ממליץ לכולכם לקרוא אותו, ראיתי שיש דוכן ספרים בחוץ, אני מניח שיש, אחרי שתרכשו את זה, אז יהיה עוד. בפתיחה של A God Who Hates Lies, אז דוד, באיזשהו רפלקסיה על כל פרויקט חייו, פרויקט הכתיבה שלו, אומר שמעולם לא עניינו אותי שאלות תיאולוגיות. וזה נכון, זה אפיון נכון של מה שאין בכתיבה של דוד. אין אצל דוד לדוגמת השאלה, אם נסח בשפה הצינית של הרס, האם אלוהים כתב ספר? האם התורה ניתנה בהר סיני? האם התורה היא אלוהית? הוא כותב, עכשיו דוד אין לו תשובה לשאלה הזאת, שזה לא השאלה שלו. יש לדוד שאלה אחרת. שאלה של דוד היא לא האם אלוהים כתב את הספר הזה, אלא שאלה אחרת, מה קורה לאדם שחי על פי הספר הזה? שאלה של דוד, כלשונו, איננה שאלה תיאולוגית, אלא שאלה אנתרופולוגית. לא מה המקור של הטקסט, אלא מה ההשפעה של הטקסט. איך נראה האדם שההלכה מצמיחה? לא מה המקור של ההלכה, אלא איך נראה איש ההלכה, זה השאלה שמהדדת כמעט בכל מה שדוד עשה. אגב, אמרתי איש ההלכה, אני עוד אדבר על היחסים, אני מקווה שאני אספיק, בינך לבין בין הרב סולובייצ'יק. עכשיו, כשזה מה שמעניין אותך, לא המקור של הטקסט, אלא הדמות שהטקסט הזה מצמיח, שההלכה מצמיחה, טוב, אתה נתקל כאן במתקפה גדולה שיש על הדמות ההלכתית. זו מתקפה שיש לה הרבה רבדים והרבה הוגים, אבל בעיקרה, אתה אומר, בעיקר הטענה תמיד תהיה שהדמות שההלכה מצמיחה היא כל מה שאנחנו לא רוצים להיות כאנשים מודרניים. כאן צריך לומר משהו, מה שמעניין את דוד זה לא שהמודרנות ערער את המדע, את הטענה של היהדות. הבעיה היא לא המדע המודרני, הבעיה היא האדם המודרני, שאנחנו לא רוצים לראות כמו הטיפוס ההלכתי. מי זה הטיפוס ההלכתי? אז אבות הציונות ידעו לנסח אותו די טוב. אולי יותר מדי טוב. אדם שקם בבוקר, והוא לא מחליט מה הוא לובש, כי יש חוקים שקובעים מה אסור ללבוש. אדם שהולך לאכול, הוא לא שואל מה מתאים לי לאכול, יש חוקים שקובעים לך מה לאכול ומה לא לאכול. וככה ההלכה ממשטרת לך את כל החיים, ושפינוזה טען שיש תכלית לניסיון של ההלכה למשטר לך את כל החיים. היא באה לייצר אזרחים צייתנים יותר. התכלית של ההלכה זה יצר אדם שלא מחובר לרצונות שלו, עם ויטליות מקובצת. אדם שהוא צייתן, שהוא כנוע, שהוא סוג של, ואני תתת את דוד, a robot.
סבתא שואל, כן, ואגב, אבות הציונות, שהיו כל כך קשובים לביקורת על הלגליזם, על האישיות שההלכה מצמיחה, כשהם רצו לייצר יהודי חדש, או בשפה הבוטה והמדהימה של אחד מהם, גזע פסיכולוגי חדש של יהודים, הם הבינו שכדי לעשות את זה, דבר ראשון צריך להתנער מההלכה. ההלכה שמשתקת ומסרסת את האישיות של היהודי. עכשיו, זה השאלה, זה אחד מהשאלות הגדולות של דוד. שרגא אמר היום שדוד חינך אותנו לשאול שאלות. זה נכון, שרגא, אני לא רואה אותך, אני מניח שהוא כאן. הנה שרוג. זה נכון, שרגא, הוא לימד אותנו לשאול שאלות, אבל אני חושב שהוא גם לימד אותנו לחפש תשובות. ולדוד יש ניסיון לתת תשובה לביקורת הזאת, לשאלה הזאת. והתשובה של דוד, שהניסיון הראשון שלו לארגן אותה זה ב-Living Covenant, ומסיני לציון, התשובה של דוד זה התלמוד. התלמוד מסרטט יהודי אחר. לא היהודי שהציונות החילונית מנסה לגנות, לסלוד, להתנער ממנו. מסרטט יהודי אחר. עכשיו, כדי להבין איך התלמוד זה התשובה לשאלה, צריך להבין איך דוד מבין את התלמוד. וכאן אני חייב לומר לך, דוד, אף פעם לא אמרתי לך את זה, אבל מסיני לציון שינה את חיי, והוא שינה את חיי מהסיבה הבאה. לא כי הגנת על דמות האדם ההלכתי, זה גם עשית את זה. אלא בגלל שהצלת עבורי את התלמוד. הפכת התלמוד לטקסט הרבה יותר מעניין בשבילי. עכשיו, יש משהו יסוד שהרבה אנשים פה יודעים. אנשים לא אוהבים כל כך תלמוד. בתיכונים, אולי אפילו בתיכון שלנו, בעצם בתיכון שאני מניח שלא. אבל גמרא זה המקצוע שאנשים לא אוהבים ללמוד. ואחד מהסיבות, אגב, קראתי פעם סקר שזה בישיבות תיכוניות, הקולט הקטע, בישיבות תיכוניות. זה אחד המקצועות שהכי פחות אוהבים ללמוד, זה גמרא. זה די נכון. אחד מהסיבות, שאתה קורא גמרא, אתה לא מבין מה הם עושים שם. עם כל האוקימתות והדיוקים, וכל מי שקורא את הגמרא עם common sense, מרגיש שכשמפרשים פסוקים הם כל כך מתרחקים מהפשט. מה הם עושים שם? זה השאלה ששאלת, מה הם עושים שם? אז דורות של רבנים אפולוגטים אומרים, לא, מה שהם עושים באוקימתות שלהם, זה עומק הפשט. ואתה לא נתת לנו להגיד, זה עומק הפשט. הם עושים שם משהו אחר. מה שהם עושים שם, וזה כאן ההערה הגדולה של The Living Covenant, זה הם לא מפרשים את הטקסט במובן הנאיבי של פרשנות. כשמה במובן הנאיבי של פרשנות, אני מתכוון שאתה לוקח את הטקסט ואתה חושף את המובן המובלה שבו. אתה הופך את המובלה למפורש, או כמו שמישהו פעם אמר יפה, אתה פורס את מה שכבר נמצא, היה נמצא שם מלכתחילה בטקסט. זה לא מה שהם עושים שם. הם לא חושפים את המובן שבטקסט, בתודעתם העצמית של חז"ל, ואתה אוסף את הקטעים שהם עושים רפלקציה על הפרויקט שלהם, בתודעתם העצמית הם לא חושפים את המובן של הטקסט, הם מעצבים את המובן של הטקסט. זה ההיפוך הקופרניקאי ששם דוד על השולחן. עכשיו, ממילא הביקורת על איך הם מתרחקים מהפשט היא לא ביקורת, כי הם לא מנסים לחשוף את הפשט. בתודעתם העצמית הם מעצבים את הפשט. אבל אז אתה שואל, איך אתם מעיזים לעשות את זה? את הספר הזה שכתב אלוהים, אתם נשמש בדימוי אחר. כשפגשנו את אלוהים במקום קדוש, אתה נכנס למקום קדוש, אתה מלא ביראה. בזאת יבוא אהרון אל הקודש שפער בין מקר לחטאת, בעי לעולה, כאן אלוהים, אתה מלא ביראה. אתה משותק כמעט. עבר לי ממקום קדוש לטקסט קדוש, ואין שום יראה כשחזל ניגשים לטקסט הקדוש. עושים מה שהם רוצים. מעצבים ומדייק. מאיפה התעוזה הפרשנית שלהם? אתה שאלת. ואתה טענת שכדי להבין מה הם עושים, צריך להניח יש להם תיאולוגיה אחרת. הם תופסים את אלוהים אחרת, תופסים את האדם אחרת, ובעיקר תופסים את היחסים שביניהם אחרת. נדמה לי שתיאולוגיות הברית באה להסביר, to make sense, מה הם עושים שם בתלמוד. ותפיסה שלך, אם אני יכול לקחת את דברי אלוהים ולעצב אותם, לפרש אותם, כנראה שאני לא חווה את עצמי ככנוע לאלוהים, אני לא חווה את עצמי כמציית לאלוהים, כנראה שאני חווה את עצמי באיזשהו אופן כשותף של אלוהים. זה הברית עם אלוהים.
שמר את המילה ברית, אני רוצה כאן לדייק וללטש את זה. כי גם מורה סולובייצ'יק, הרב סולובייצ'יק, דיבר על הברית. אבל יש הבדל עמוק בין הברית של הרטמן לברית של סולובייצ'יק. ואני רוצה לתפוס את זה רגע אחד. סולובייצ'יק דיבר על כך שצלם אלוהים שבאדם זה היצירתיות שבו. שזה קריאה מקסימה למה זה צלם אלוהים. זה היצירתיות שלנו. ואלוהים ברא עולם פגום, עולם חסר, שם בו את האדם שיש בו יצירתיות, ותכליתו ותפקידו של האדם זה לסיים את מה שאלוהים התחיל. לסיים את בריאת העולם. האדם ואלוהים, על פי סולובייצ'יק, על פי הרב סולובייצ'יק, הם בברית, הם שותפים במעשה בראשית. אתה באת ואמרת, לקחת את סולובייצ'יק צעד אחד קדימה, ואמרת, התלמוד רק מסתדר אם אתה מבין שחז"ל חשבו שאנחנו לא רק שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, אנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא גם במתן תורה. אנחנו לא רק בוראים את העולם ביחד איתו, אנחנו גם מעצבים את ההתגלות יחד איתו. אגב, כאן צריך לדייק טוב יותר, אני חושב, כי גם סולובייצ'יק סבר שלתורה יש תפקיד ביצירת העולם, בברית. אגב, סולובייצ'יק, אם התורה, אני מייצר את העולם. מי שמכיר את סולובייצ'יק, קטגוריות ההלכתיות, אני משליך אותם על המציאות, בין פעולה קנטיאנית כזאת, וכך אני בורא את העולם שלי. אצל הרטמן זה אחרת. אצל הרטמן זה לא שאני בורא את העולם באמצעות התורה. אצל הרטמן זה אחרת. כי אם סולובייצ'יק סבור שבאמצעות התורה אני מעצב את העולם שלי, זה סולובייצ'יק, הרטמן לא סבור שבאמצעות התורה אני מעצב את העולם שלי. הוא סבור שבאמצעות העולם שלי אני מעצב את התורה. זה ההיפוך הקופרניקאי שעשה הרטמן לסולובייצ'יק. אנחנו לא, סולובייצ'יק סבור שאנחנו מעצבים עם התורה, הרטמן סבור שאנחנו מעצבים את התורה, ויש אגב כמה ניסוחים כל כך רדיקליים במסיני לציון. כשמדבר באמת מה עושים חז"ל לטקסט, אז אומר לעולם הפרשן הוא אדון הטקסט. צריך להבין את המשפט הרדיקלי הזה שמופיע פעמיים במסיני לציון. הפרשן הוא אדון הטקסט, אנחנו רגילים לקריאה הבאה. יש טקסט קדוש אז אני מציית לו, יעני, הטקסט הוא אדון שלי. אצל הרטמן הטקסט הוא לא האדון שלי. אם אני מעצב את המובן שלו, אז אני האדון של הטקסט. מה צריך להניח על אלוהים כדי לאפשר את הברית הזאת? אני לא יודע, וגם הרטמן לא יודע, אבל הוא כן יודע מה צריך להניח על האדם. האדם הוא לא היצור הכנוע והצייטן של שפינוזה. האדם של הברית הוא לא כנוע לאלוהים, הוא לא איבד האישיות שלו, הוא לא שיתק את הויטליות שלו. הוא בברית עם אלוהים, הוא לא כנוע לאלוהים. אני מציית לחוקים שאני הייתי שותף ביצירה שלהם. עכשיו, הרטמן גם יודע שדמות האדם שצומחת מהברית, שהיא כאילו מענה לביקורת המודרנית על הלגליזם, השאלות האנתרופולוגיות ולא התיאולוגיות, הוא יודע שלא כל יהודי שאתה פוגש הוא בדיוק האישיות הלא משותקת, הוא גם יודע שיש הרבה אמת בביקורת הציונית, על השיתוק שיש, שההלכה משתקת לעתים, את המחשבה החופשית של מי שננעל בתוכה. וזה בא לתי ביטוי, העירנות הזאת אצל דוד, לכך שהמודל של דוד הוא לא לינארי. זה לא פרוגרס. לא שעברנו מהמקרא לחז"ל, מהתגלות לפרשנות, מנביא לחכם, מתאוצנטרי לאנתרופוצנטרי. זה לא לינארי. כי הפרדיגמה המקראית, שאלוהים מעורב בהיסטוריה, ואני מבטא את המיטב היהודי שבי בזה שאני מקבל אותו, ולא מעצב את ההתגלות, אלא פשוט נכנע להתגלות, המודל הזה עוד חי. זה לא שהשתחררנו מהמקרא, המקרא רודף אחרינו. ממשיך, המודל הזה ממשיך נוכח בחיים שלנו. כשהנציג הבולט, על פי הרטמן, של התיאולוגיה המקראית, אחרי המקרא, זה רבי יהודה הלוי, בספר הגדול שלו על הכוזרי, לא על הכוזרי, בספר הכוזרי. על פי הרטמן, מה שעושה כוזרי, זה הוא מנסח באופן שיטתי את ההגות, את ההגות המובלעת במקרא, האימפולס המקראי הגדול, שאדם, שאלוהים מעורב בהיסטוריה, שאדם נכנע להתגלות, בניגוד לאימפולס החזלי, שמעתיק את הכוח לאדם, ועוברים מהתגלות לפרשנות, את האימפולס הזה תפס הלוי, אבל גם המודל החזלי עוד חי. והמייצג הגדול של האימפולס החזלי, שיש בו כבוד לאדם, לאנושיות ולתבונה שלנו, זה הרמב״ם.
והרמב״ם יהיה כאן שחקן מאוד מאוד חשוב בכל הספרים של דוד, בכל התיאולוגיה של דוד. ושתי המודלים האלו, המקרא ריהל, החזל רמב״ם הזה, הם תמיד יהיו איתנו, והם תמיד יהיו במתח. אני רוצה להתחיל לקחת את המחשבות האלה, להתחיל לארוז אותם עם, כשאנחנו נעבור מסיני לציון. כי האופן שבו הרטמן קורא, מה זה המסורת היהודית? היא לא מסורת סגורה, במובן הבא. לא שיש דבר כזה שנקרא יהדות, it's out there, יהדות, ואנחנו צריכים להאמין בה, לא להאמין בה, לציית לה, לא לציית לה, לאהוב אותה, לא לאהוב אותה. זה לא היחסים שלנו עם היהדות. יותר משאנחנו נכנעים לה או דוחים אותה, היא עוד לא נוצרה לגמרי, היהדות הזאת. היא עדיין ביצירה. ויותר משאנחנו נקראים לציית לה, אנחנו מוזמנים להמשיך ולעצב אותה. יש כאילו עדיין פרק פתוח שעוד לא נכתב, וכל דור כותב את הפרק שלו. וכאן הרטמן נורא נורא רגיש להזדמנות הגדולה שיש לסיני בציון. שפתאום הקמנו מדינה, ושיקרנו את רשות הרבים שלנו. ואתה קראת, וזו ההזדמנות הגדולה של סיני. לחזור ולקחת אחריות, לא רק על הטקסט, אלא גם על ההיסטוריה. כאילו, קראת לספר שלך מסיני לציון, אבל נדמה לי שמה שהתכוונת שזה בזכות ציון חזרנו לסיני. ציון, הציונות נתנה הזדמנות להחיות מחדש את הברית. עוד פעם אנחנו שחקנים, עוד פעם אנחנו בני חורים, עוד פעם אנחנו נשאים את השעות הכי גדולות, איך אנחנו מעצבים את החיים שלנו עם אלוהים, כשאנחנו שחקנים פעילים בהיסטוריה. ואני חייב לסיים במה שכל כך מבאס כשמדברים איתך. כי אתה מזכיר לנו שאם הציונות זה הזדמנות, אם ציון מחזיר אותנו לסיני, אם ציונות זה הזדמנות, הבעיה עם הזדמנות זה שלעיתים אפשר להחמיץ אותה. ואתה לא יודע אם את ההזדמנות הזאת, שההיסטוריה נתנה בפני התורה, שציון נתנה לסיני, אתה לא יודע אם אנחנו נחמיץ את ההזדמנות, או שנזנק על ההזדמנות. לעתים אתה אופטימי, לעתים אתה פסימי, אבל נדמה לי שאת זה אתה הותרת לנו. תודה רבה. אנחנו נעבור לדוקטור טובה הרטמן. טובה מלמדת באוניברסיטת בר אילן, בתוכנית ללימודי מגדר ובית הספר לחינוך, והיא ממקימות קהילת שירה חדשה בירושלים. אני צריכה קודם רק להתנצל ולהגיד שאני הכנתי את הדברים, אבא, ולמרות שאתה תמיד אוהב שאני רק מדברת ככה, הלב יותר מדי מלא באהבה, ואני לא הייתי עושה את זה טוב. אם יש דבר מה שמאפיין את אבא שלי בלימוד התורה שלו, בשבילי הוא היה שכל יום יהיו ביניך כחדשים. יחד עם כל תלמידיך, אני ירשתי את הסוגיה שמביא לך התלהבות מחודשת שכל פעם שאתה מלמד אותה, והיא הסוגיה המפורסמת של תנור של הכנאי, או כמו שאנשים פה בקהל מייחסים לזה, תנור של הרטמן. עם ההכרזה של רבי יהושע שלא בשמיים היא. אתה מייחס לסוגיה זו את הפסיקה ההלכתית, הרציונלית, ובמילים שלך יש שם a spirit of intellectual autonomy, divine self-limitation, and human independence. סוגיה המראה כיצד לדעתך הרבנים מתבגרים ומשתחררים מתלות בבורא עולם ובכוחות על-טבעיים. ואכן המושג אוטונומיה, הערך של אוטונומיה, מקבל בחורה בהרבה מההגות היהודית המודרנית. דומני שאם נעשה a word count במאמרים ובספרים של פילוסופים יהודים בעת החדשה, נמצא שעיקר זה עומד לו במקום של כבוד וקיבל הצטלה של מעין עיקר דתי. אבל אני ממשיכה לקרוא בסוגיה אחרי שרבי יהושע קם על רגליו,
ולאחר שהגלו את אלוהים מבית המדרש, מתגלה סיוט, אכזריות וחוסר סובלנות מחריד. לא רק ששמים את רבי אליעזר בחרם, גם שורפים את כליו, את מפעל חייו, משמידים כל שריד של שוני. חשיבה שמביאה להתנהגות זאת נראית תמוהה לקבל מקום של כבוד כפרדיגמה של פילוסופיה הלכתית נאורה. וקשה גם כן לקבל את הרעיון שדרך הפסיקה נכונה הם רק לא התנהגו יפה. והרי אתה גם מערער על העולם הערכי של תורה ודרך ארץ, כאילו הם שתי ישויות נפרדות. כי בשבילך תורה היא דרך ארץ, ודרך ארץ היא תורה. אכן, הרבה ממה שאנו לומדים ממך, כאילו נראה שעולה באש, יחד עם כליו של רבי אליעזר. כשהכנתי את דבריי וקראתי שוב בספריך, נתקלתי מספר פעמים בסוגיה אחרת שאתה מרבה לצטט, ממסכת עירובין, וכתוב שם. שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים הלכה כמותנו, והללו אומרים הלכה כמותנו. יצא בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הן, והלכה כבית הלל. ומדוע נקבע ההלכה כמו בית הלל? כי הקדימו דברי שמאי לדבריהן. ההלכה נקבעת לא על פי איזה עיקרון רציונלי אוטונומי, אלא כמעט ההפך. מי שיכול להעריך את דברי חברו, ניתן לו פריבילגיה הלכתית. וכיצד אנו לומדים זאת? מהבת קול. יתרה מכך, אנו לומדים במקומות שונים שעל אף ההבדלים בדיני אישות, של בית הלל ושמאי, המשיכו להתחתן אחד עם השני. ועל אף ההבדלים בדיני כשרות, גם סעדו ביחד. כלומר, לא רק שלא שרפו את הכלים הטמאים של השני, המשיכו לסעוד יחד, והלב היה פתוח לאהבה. מודל זה, ואני שואלת אותך, האם היא עם הבת קול, היא למרות הבת קול, או בגלל הבת קול, הוא גם מודל, אבל פרדיגמטי שלך. אז אני חוזרת לתנור של אחנאי ומתבוננת שוב, כמו שהיית רוצה ממני, וכמו שהיית אומר לי כל השנים שהיינו לומדים יחד, go read it again, go again and again, and of course, I went and I read it again. ואני שואלת, מהי תוכנה של האוטונומיה של רבי יהושע? ונדמה לי שהוא מזכיר את ה-sacrificial halachic man של המורה שלך, שאיתו אתה נמצא בדיאלוג יותר מ-60 שנה. ושלא פעם הייתי אומרת לך, תן לו לנוח בשלום. וזה הרב סולובייצ'יק, שכותב במה דודך מדוד, והוא אומר ככה, ברגע שהחשיבה ההלכתית הצרופה מתחילה להתנועע במסלולה מסוים, היא מבצעת את תנועתה מתוך ציות לחוקיותה הנורמטיבית האידיאלית. דרך למשל, תמיד השתתפו בצער האגונה האומללה. ברם, כשרב יושב ודן בשאלת אגונה, הוא מכריע בבעיה זו לא בלחץ רגש הסימפתיה, על אף העובדה שרחמיו נחמרו על עלובה זו, כי אם על פי עקרונות עיוניים הלכתיים, רק הסברה הביקורתית והדייקנות קובעת את דינו. והוא ממשיך, רב חיים נלחם את מלחמת השחרור של תבונת ההלכה וטבע לה אוטונומיה שלמה. בדיבור אחד, הוא החזיר להלכה את כתר העצמאות המלאה. ההלכה לפיו היא אובייקטיבית וללא משוא פנים,
היא צריכה להיות עצמאית ולא לוקחת בחשבון צרכים אנושיים. אבל כמו שאני מלמדת במתודולוגיה, אובייקטיביות או חוסר התחשבות היא גם נקיטת עמדה מסוימת. אם ניקח את העקרונות שאתה מאמץ מהסוגיה במסכת עירובים, נראה שיש לו אח ורע לא אצל רבי יהושע, אבל כן בסוגיה הרחבה של עונת דברים, שבתוכו נמצא התנור של הכנאי. אחד הדוגמאות של הרגישות הנדרשת בקיום האיסור על עונת דברים היא הרגישות אל האישה. חייבים להיזהר איתה, כי היא בוכה בקלות. היא מאוד פגיעה. אנו יודעים אם עברנו עבירה רק לאחר שהשני הגיב אלינו. כלומר, הגמרא דורשת התחשבות ברגשות של מי שיכלו בקלי קלות להיות מוגדרות כהיסטריות, כסובלות מהורמונים או PMS או מה לא. כדי למלא אחר ההלכה פה, אתה חייב להיות בקשר, בהקשבה וברגישות, אחרת אתה לא יכול להיות איש ההלכה של הסוגיה הזאת. אני מבקשת לסיים בגיבור אחר, גם כן מהסוגיה הזאת שלנו, של תנור של הכנאי, והוא רבי עקיבא. אותו רבי עקיבא הוא דמות שאתה מצטט הרבה בכתבים שלך. איש הדרשן, איש המחדש, ואיש שיכול היה להרגיע את משה רבנו כשהוא נכנס לבית המדרש ולא הבין מה קורה. הוא היה יכול לנסח את המהפכות שלו כשייכות למסורת ארוכה של משה רבנו. הוא מתנדב ללכת להודיע לרבי אליעזר שהחברים החרימו אותו. הוא מבקר את התנהגות הממסד הרבני שיכולים להמית אסון על כל העולם כי עברו על העבירה של עונת דברים לרבו. והוא הולך וקורא לו, ובתרגום לאנגלית, My teacher, הוא קורא לו רבי. נראה שהוא מקבל את הדין של הסנהדרין במובן מסוים כי הוא יושב ארבע אמות ממנו, אך הוא מסרב לנתק את הקשר. הוא מסרב לקבל את שריפת ספריו ומפעל חייו. הוא נשאר תלמידו. הוא קורא לרבנים חבריך, אבל הם לא חבריו. אני רואה אותך, מורה שלי, ושל כולנו פה, לא בהכרזת העצמאות של רבי יהושע, כי אם ברגישות, במסירות ובבלבול דווקא של רבי עקיבא, שמבקר את הרבנים ביחד עם קבלת מרותם. הוא מציית ומערער. הוא יודע את כאבו של האחר, והוא גם יודע נאמנות לאדם מהו. הוא יודע גם שאותו רגישות הוא עיקרון פרשני הלכתי. הוא ממשיך את משה רבנו גם כשעושה מהפכה. הוא נשאר נאמן גם כשכולם מפנים עורף בשם עקרונות נשגבים, שפה הייתה דעת הרוב. אני מאחלת לך, אבא, שתמשיך ללמד אותנו פרדיגמות שונות, חדשות וישנות, של קיום יהודי וחשיבה הלכתית, ושאתה תמשיך ותתרגש כל פעם כשתלמד אותנו, ושכל יום יהיו ביניך חדשים. תודה רבה, טובה. וכעת לפרופסור מנחם לוברבוים. מנחם הוא ראש בית הספר לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. ערב טוב כולם. תודה לכם שבאתם הערב לחגוג עמנו את האירוע הנפלא הזה. וערב טוב לך, מורי ורבי. אני רוצה לפתוח דווקא במה שנראית לי המחווה הכי חשובה שאני יכול
לתת לדוד, וזה להסביר במה אני חולק עליו. וזה דבר שהוא יודע היטב וגם אני יודע היטב. הרבה שנים. שמתחת לפילוסופיה האנליטית ולפילוסופיה הפוליטית וללמדנות הליטאית, אני חסיד. ושהשנים שלי עם דוד עשו אותי לחסיד טוב יותר. ואם דוד היה אומר שמורה הנבוכים אפשר לו להיות יהודי, אז אני אומר כמו רבי פנחס מקורץ, שהמורה הנבוכים עשה אותי ליהודי טוב, הגוטר ייד, ככה הוא אומר. וזה לקח הרבה שנים לקבל את זה, גם לי לקבל את זה. אבל להגיע למקום הזה, להגיע למקום שאתה בעצם יודע לאן אתה הולך, אבל צריך לעבור חלק גדול מהחיים להגיע לשם, זה דבר שאתה זוכה להגיע אליו בזכות המורה שלך. ובזכות זה שהמורה שלך מוכן לאתגר אותך באחירות הזאת. ואני זוכר שכשדיברת מתחת לחופה שלי, דוד, אז אמרת שאתה מקווה שקרוליין תביא לי את הרוח של האימפרציזם הבריטי. ככה אמרת את זה. זה עבד חלקית. אבל בסופו של דבר, כן, בסופו של דבר דובי, אני ניצב כאן באמת כאחר בזכותך, ואני שמח בזה ואני מודה לך. אבל דווקא על הרקע הזה אני רוצה לגשת לדבר על על פן אחר בקולו של דוד. דוד הבין שסוג המפעל שהוא רוצה להתמודד איתו, סוג ההתייצבות שהוא רוצה להתמודד איתו, היא התייצבות שמחייבת אותו להתייחס ברצינות לשלושה דברים, ללכת בגדול, ושהוא חייב לעמוד אל מול השאלה של הקדוש ברוך הוא, השאלה של עם ישראל והשאלה של היהדות, ולהתמודד בשלושת החזיתות האלה ולהתייצב בהם. בחזית הראשונה, בעמידה בפני הקדוש ברוך הוא, הסוגיה שהיא נר לרגליו של דוד היא הסוגיה במסכת יומא, מתוך שידעו שאמיתי הוא לא שיקרו בו. אני זוכר את הפעם הראשונה שלמדתי את הסוגיה הזאת עם דוד, והיא לא חדלה לטלטל אותי עד היום. מתוך שידעו שאמיתי הוא לא שיקרו בו. לא יכולה להיות דתיות יהודית שבנויה על שקרים. ורוב החינוך הדתי בנוי על שקר, על הנחלת שקרים. עוטפים אותם יפה, אבל לא מסוגלים לעמוד לא מול האמת, מול הספק, מול הקושיה, מול הערפול. ברמה של עם ישראל, מורשה קהילת יעקב. התורה היא הפקר, היא עומדת לכל אחד מאיתנו. היא לא שייכת לפונוביץ', היא לא שייכת למרכז הרב, היא לא שייכת למכון הרטמן. היא שייכת לכל מי שירצה להחזיק בה. והעיצום של הרגע הזה, של היכולת הזאת, היא קריטית לנו, פה בבית המדרש הזה, ולדעתי, לעתיד שלנו. של העם היהודי.
הדבר השלישי הוא שדוד ביחס אחרי העמידה הזאת עולה השאלה של מה משמעותה של היהדות. וכאן אני חושב שדוד התייצב כמבקר חברתי אמיתי, משום שדוד הוא זה שלא נתן רגע אחד מנוח להכרה המאוד קשה שהיהדות איבדה את נשמתה. ושאם אנחנו לא עומדים מול זה ברצינות, אנחנו לא רק מפסידים את האפשרות, כן, לנסות להביא לעילוי, לריפוי, לאיחוי, אלא אנחנו מתבצרים בהכרח בעמדות מתגוננות למיניהם, שבסופו של דבר הם הצורה העמוקה ביותר של עבודה שלא לשמה, כי הם מעקרות את התורה. הטרגדיה הזאת היא טרגדיה שיש לה שני פנים. אחת היא הטרגדיה הגדולה של הליברליזם. היום אין יהודים כמעט בעולם שלא נהנים מחירות. אנחנו לא חיים בגלות. אנחנו לא נגאלים, אבל אנחנו גם לא חיים בגלות. אנחנו חיים בחירות. אבל המחיר הגדול של החירות המדינית, גם ברמת הפרט בעולם הגדול וגם בישראל, הוא שהחירות נקנה בעסקה מאוד קשה, עסקה כמעט פאוסטית, בין חירות ויהדות. המחיר של החירות הוא או התאמות והתבוללות או יצירת ריק יהודי. זה מחיר מאוד מאוד גדול. זה מחיר מאוד מאוד גדול שאנחנו שילמנו במיוחד ב-50 שנים האחרונות, מאז מלחמת העולם השנייה והשמדת חלק גדול מעם ישראל בגזרות של שנת תש"ה. אחת התגובות המובהקות ביותר לאתגר של החירות היא התגובה של האורתודוקסיה כתנועה. וכאן אנחנו ניגשים או ניצבים בפני הטרגדיה השנייה, והיא הטרגדיה הגדולה של היהדות האורתודוקסית. הטרגדיה של היהדות האורתודוקסית היא שהמאבק והניסיון הגדול לשמר ולהתמודד גם עם הוואקום וגם עם ההתאמות הוא על ידי מהלך של פרשנות של התורה ברוח סמכותנית, שהמחיר שלה הוא למכור את המצפון. מושג המצווה נקנה במחיר המוסר. התודעה המוסרית של של האורתודוקסיה כתנועה היא נוראית. המקום שבו המחיר של מצווה או המצווה נקנית במחיר ההטמעה העמוקה של השמה, היא לא רק משתקת, אלא היא באה במחיר המצפון של אנשים. כשלאנשים לא ברור ש חובתם המוסרית קודמת לחובתם הדתית, הם מכרו את נשמתם. והמחירה הזאת היא מחירה היום סיטונאית בעולם הדתי. בכל שאלה, בשאלה של היחס לאחר, מרכז הכובד של גזענות בישראל הוא בעולם הדתי.
מרכז הכובד של פשיזם בישראל ובעולם הדתי. ודוד עלה נכון על זה שהסיבה לכך היא העמדת העקדה כערך המרכזי של דתיות. כי העקדה היא המודל של קורבן, אשמה, ויתור על המוסר. זה אסון. כי אחרי הוואקום הגדול, אותה תנועה שלקחה על עצמה יותר מכל את האחריות לשמר, עשתה את זה במחיר נשמתה. כי למכור את המצפון זה למכור את הנשמה. ואין מישהו שהיה ער לזה והצביע על זה כמו דוד, וניסה לתת חלופה. ואני חושב שהדבר שאנחנו יכולים לקחת עם דוד הלאה, ולשאול את עצמנו כיצד ליצור יהדות שתהיה ראויה לנו ושאנו נהיה ראויים לה, היא קשורה בהבנה שקודם כל כאשר עקדה מתרחשת היא כישלון. כל עקדה, כל קורבן הוא כישלון. קורבן הוא לא רגסי דתי, הוא כישלון דתי ומוסרי. זה נכון שלפעמים נדחפים לפינה. לפעמים אנשים צריכים לקבל החלטות קשות בחיים שלהם. אין ספק. מכאן ועד להפוך את זה לערך יסוד ובוחן למהי מסירות נפש, זה ההבדל בין האדם היציב לאדם הטראומטי. ובאמת באיזשהו מובן, היהדות שלנו היא פוסט-טראומטית באופן עמוק מאוד. ספק אם יש בה איזושהי עבודה שהיא נשמע בתנאים כאלה. מה שחשוב בסיפור של העקדה, היא לא שהיא כמעט קראה, אלא קודם כל שהיא לא קראה. ויותר חשוב, שהיא לא קרה משום שאברהם ידע לפתוח בכל, בסופו של דבר, שהציל אותו כחוט השערה, ולהחליט שהכל שאומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, הוא קולו האמיתי של הקדוש ברוך הוא. ולא הקול שאמר לו, קח את בנך את יחידך. אני חושב שאחד הדברים שדוד מנחיל לנו ושאותו אנחנו צריכים לקחת איתנו הערב זה ציוויה של התורה ובחרת בחיים. לקחת אחריות לחיים, לעקר את היהדות של קורבניות, לעקר את תודעת הקורבן ותודעת הקורבניות, ולהתחיל לחיות את יהדותנו. לחיות אותה מהמקום שבו אנחנו מעצימים את צלם האלוהים שבתוכנו ושבכל אדם. ואז נהיה ראויים לתורה ואולי אף היא תהיה ראויה לנו. תודה רבה. לא חלמתי שאני אגיע ב-80 והלאה. לא חלמתי שאני אשמע דני וטובלה מדברים כמו שהם דיברו. ומיכה, תלמיד מובהק שלי, זה לא פשוט. I don't know what to do with it. Enjoy it, no? But I'm going to forget. What? Yeah. You have it on film, okay. Tishmor etze. Ach, ma sh'anashim dibru, sh'alti et atzmi, ma yesh li lahagid? הם גנבו את כל ההרצאות שלי. זה נקרא תלמיד
שמכיר חשיבות לרב שלו. אבל מה שאני אוהב פה מאוד, וזה כשאני בדיכאון אני בא פה ואני רואה תסיסה אינטלקטואלית, אנשים מתווכחים אחד עם השני, איך אתה מבין מה זה יהדות, מה המשמעות של הדבר. ואני רואה פה מלחמה של תורה, משום אני אמרתי לעצמי, תפקידנו הוא לא לתת את התורה לחרדים, זה לא רכוש פרטי שלהם, וממסד הדתי והרבנות זה לא שלהם. אני זוכר כשעליתי לארץ ואברהם בורג שמע שרב מפורסם הגיע לארץ, אני רוצה לראיין אותו בטלוויזיה. קיבלתי את זה ואמרתי, אברהם בורג, זה אברהם בורג, לא? יוסף בורג, הבן לא זוכר לזה. ואמרתי, יוסף, אתה צריך להבין, תורה ציווה לנו מורשת קהילת יעקב ולא מורשת מבדל. הוא אמר, אוקיי, מספיק, נלך הלאה. עשיתי טעות שהזמנתי אותך לעיר בוריין בטלוויזיה. כל החיים בארץ שבנינו את המכון היה תחושה, שלום, שתפקידנו הוא להחזיר עטרה ליושנה, לחוש ש לבנות קהילה עם תודעה שהתורה הוא שלהם והם יכולים ליצור בתוכו, ומתוך יצירה אתה קונה את זה, מתוך חידוש אתה יוצר את התורה. ואני אמרתי תמיד שהמושג תורה שבעל פה הוא מושג שהספר האחרון או הפרק האחרון לא נכתבה עדיין, עדיין יש רצון ושאיפה ליצור עוד פרק, עוד גישה. אבל התפקיד הוא לא שהפרק תהיה כמו הפרקים הקודמים. אם זה ככה, אתה לא עשית שום דבר. אבל גם כן יש עוד אתגר, שהפרק שאתה כותב צריך להיות משולב קצת עם מה שהיה. זה לא יכול להיות שני ספרים. אז בצד אחד יש לך את המתח שאתה צריך לשמור על כל היצירה של העבר, ובצד שני אתה צריך לכתוב פרק חדש ולא לפחד מהתחדשות, לא לפחד שאומרים ההורים לא עשו את זה. שאני הולך הביתה, שלום הרטמן זה לא מכון שלום, זה השם של האבא שלי, שהוא תמיד, היינו משפחה מאוד ענייה, אבל הוא היה בעל תפילה בראש השנה יום כיפור. And his moment of glory was to take me by the hand and take me to the shul with his, there was a sign, Shalom Hartman, תהיה בעל תפילה פה. He said, Du bist so servis and das ist ich. And he'd look in the papers and he'd see that his name doesn't appear in the Hotzot Avelut. והוא אמר לי, דוד, עדיין אני חי. נו, האהבה שלי אליו ולכל משפחתי היה מאוד מאוד, אף על פי שאני בטוח שהם לא כל כך מזדהים איתי, לא כל כך גאים. הם מנסים מאוד להפוך אותי לבעל תשובה, אבל עדיין הם לא הצליחו. המקום הזה בנוי על פרק חדש,
ומצד שני יש מסירות עמוק למה שהיה, אבל לא להיות עבדים למה שהיה, אלא אהבה נותן לך כיוון, מכוון את עולם המחשבה שלך, אבל לא ממצה את המחשבה שלך. עדיין אני, אתה, וכל אדם שלומד פה, אנו מעודדים אותו למצוא את קולו הפנימי, האיטי, העצמאי. לא לפחד לחשוב, ואני אמרתי משהו, איסור מוחלט בתוך המכון, הוא להגיד למישהו, זה אפיקורסיס. איך אתה יכול להגיד את זה? זה אפיקורסים מדברים ככה. אמרתי, תצא מן המכון. אם אתה חושב שהמילה מתאים למקום הזה, אתה, אין לך הבנה. אין אפיקורסיס. האפיקורסיס הגדולה הוא לא לחשוב באופן עצמאי. לא לחשוב בדרך שאתה הולך לבד. בלי פחדים. בלי פחדים. שאומרים תמיד שמה משפיע על מדינת ישראל, הם אומרים יש איזה גיורת מצרפת שהתחתן עם אמרם בלו, זה אמרם בלו, לא? והיא ואמרם בלו קובע מה הולך באגודה בחרדים, והם קובעים איך יהודים דתיים צריכים להתנהג. כשאתה הולך ברחוב, תיזהר שאתה לא רואה אישה. That you could kill her with a punch. זה כבוד שמיים. במקום שיש חיל השם, אין כולכם כל ולרב. ובארץ חיל השם הוא לראות נשים. It's amazing. So הם היו באים אליי ושואלים אותי, אני לא יודע אם אני אמרתי לכם את זה. ואמרתי, אמא, אני סידרתי בבית כנסת שלנו שאת תקבלי עלייה לתורה. היא אומרת, מי ביקש מזה? מה, אתה משוגע, דוד? לא, מאמא, זה רק התחלה. אנו חושבים עלייך להיות שליח ציבור. ולתת רשע על הפרשה. היא הסתכל עליי, מה קרה דוד, אתה ירד מן הפסים? לא חסר לי עלייה, לא חסר לי דרשה. פוס וילסטף מי, אני רוצה לשבת במקום הפינה הקטנה, איפה שנשים צריכים להיות, ולהישאר לבד. אני הייתי תמיד הולך למעלה, והייתי שומע את תפילת אימא שלי. רבינו שלם, הבכור יחזקאל, מתחיל להיות 26, ועדיין הפנש כאן קלה. תעזור לו למצוא מישהו, והדאגה שלה הייתה שהוא לא סברדי. זה התבוללות מוחלטת. So, סידני מורגנבסר, פילוסוף שאני הכיר, שאל אותי, זה לא דוד ווס, מדוע אתה לוחם כל כך שנשים יעלו בתורה וייתן דרשה? היה חסר לאמא שלך? זאת אומרת, בת שלך עושה משוגעת. מה היא רוצה? אמרתי להם, סליחה, אני אגיד לך סוד. לאמא שלי לא חסר עלייה, אבל מה שלא חסר לאמא לא אומר שזה לא חסר לבת שלי. אני רוצה להגיד לך את סוד, הבת שלי הוא לא האמא שלי. היא טובה, היא לא פסל. הצפת סעידנה. היא נולדה בצפת. So אצלה מה שהיה מקודש, קודש קדשים. Tova is not my mother.
She's my daughter with an independent spirit. ומוכן לבנות שנשים יקבלו עליות ויש לחיות ציבור ויתין תרשות. היא לא מחויב לעבר. לא שהיא לא מחויב, זה טעות. היא לא כבול. העבר לא בית אסורים. זה לא בית כלא. וברוך השם, כל הבנות, הנכדות שלי, הולכים באותו כיוון. You men better be careful. They ain't gonna leave you alone. ואני, you know, הבן שלי, שנים דוחף אותי ולוחם כנגדי, והוא אמר, אבא, המקום הזה בלתי אפשרי לחיות בתוכו אם אין נשים שלומדות. מוכרח שיהיה בית ספר לבנות. ואמרתי, דני, we haven't got enough money to feed the men. What are we going to do? Take more אחריות? אבא, מוכרחים שיהיה מקום פה תורה לבנות. So, הקמנו, ברוך השם, בשנה באו 350 תלמידות. והיה לי את הזכות לשבת עם התלמידים של צבי ענאי ועם התלמידות של אשתו. היא מייצגת a good woman's gynecologist, והוא איש צבא וחינוך דגול. אני, וכשהם ארגנו את הימים, so הבן שלי נותן לי רשימה שאני אתחיל עם תלמידות ותלמידים של התיכון. הם רוצים לדבר איתי. אז אני באתי לכיתה, אני רואה 30-40 תלמידים, בנות ובנים, ולא היה לי צורך לבנות מחיצה כדי שהם יכולים ללמוד. אני תמיד רואה בעיתונות רק בנים, לא בנות, או רק בנות ולא בנים, שהם חושבים את זה sort of a den of a sexual absurdity. If you look at a woman, you gotta really go to the mikvah four times. And I sat with them. It was for 20 minutes or half hour. I couldn't leave them. לא יכולתי לעזוב אותם. זה מה היו מתוקים. עם עיניים פתוחות, עם רצון לחשוב מחדש. ואני אמרתי, כמו שמשה רבנו אמר לפרו, שפרו אמר, תלך עם הזקנים. וענו לו, בנורנו ובזקנינו נלך. ואני מודה לאנשים שארגנו את האירועים האלה, שאני חשבתי שבנורנו ובזקנינו נלך. השלושה ימים של חיגה היה בנות, בנים מן התיכון. ושהם אמרו לי, דוד, אנשים מחכים בבית מדרש. אמרתי, סליחה, אני לא יכול לעזוב אותם. זה היה איזה חיבור. איזה קשר שאני הרגשתי שיש עתיד, שהשם של אלוהים הוא אהה יש לחני עליכם. מה איזה שם זה? אהה פירוש הדבר שיש עתיד שעדיין אנו לא יודעים מה היא תהיה. אהה! אני אלוהים של העתיד, של הדבר המתחדש. וראיתי ביום הראשון, ואחר כך פגשתי את מורים מכל הארץ. The Berry Program, שבכל בית ספר הורים לומדים ביחד עם הילדים שלהם. וזה קורה אצלנו. היום, אריה פיקה דיבר
אנשים באים, מורים באים מכל פינות הארץ. מה אתם חושבים שאתם שומעים את זה? Either they're crazy or we have something that we don't know. אני אומר לכם, יש כוח משיכה של צמאון אינטלקטואלי בכל הארץ. יש מי שמראיין אותי בחנוכה, שהוא נפלא, פתח הסיפור על חנוכה עם לומדס, מה היה הנס הראשון, היו מספיק שמן. אמרתי, הנס הייתה שהם היו מוכנים להדליק אותו, אף הם, פי שהם ידעו שהם לא יכולים לגמור. הכוח להתחיל בלי ודאות מה יהיה, הוא מה שמאפיין חנוכה, ומה שמאפיין יהדות. ושאני רואה בימים האלה, אני מרגיש שהדלקתי נר, והנר בוער, ואני לא מפחד כמה זמן זה יישאר. שאני אמרתי לדני, אני לא בטוח שיבואו אנשים. הוא שאיזה אבא, אל תדאג. הם באו. פה המכון הדליק נר. נר של אלוהים כאהיה. אהיה. לא של עבר. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב הוא עבר. אבל יש לו עוד שם, שאתה לא יכול לדעת מה יהיה בעתיד. אהיה שלחני עליכם. אהיה. כשאני ראיתי את הילדות והילדים, אמרתי, אהיה שלחני. יש עתיד. יש עתיד. ותמיד שאני קורא בעיתון, 80% מתבוללים. הם הזמינו מרצה ונותן את זה. כמה אנשים, כמה יהודים יש, והם אוהבים לשמוע של אין עתיד. זה יבוא התבוללות, ואמרו, זה היה הרצאה כל כך עמוקה. ואם עוד הפעם אומרים, זה לא יישאר יהודים בעוד 20 שנה. That's the message. That's the message. That I'm gonna die. כל ארץ ישראל הוא אלוהים של אהיה. היכולת לחדש, היכולת להמשיך, להישרד כנגד כל הקשיים. עם כל הפוליטיקה של ישראל, עם ראש ממשלה וכנסת, עם כל זה, אנו מאמינים שיהיה עתיד, זה סימן גבורה של עם יהודי. אף על פי שיתממיה, אני אחכה לו. אז אני אמרתי, דוד, מה אתה רוצה להגיד לאנשים שבאים? הדיברה הראשונה של עשרת הדיברות היה ויכוח עצום בין יהודה הלוי והרמב״ם. אנוכי השם אלוקיך, לרמב״ם הפסוק נגמר. יהודה לוי אומר, אתה מוכרח להמשיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים ומבית עבדים. מה שאלוהים עשה בהיסטוריה, מאשר ונותן לך אפשרות להאמין באלוהים. לפי הרמב״ם, אנוכי השם אלוקיך, הוא אלוהים שלא תלוי במשהו אחר. עצמאות מוחלטת, זה אנוכי השם אלוקיך. זו אלוהים שהוא עצמאי, לא צריך הזולת, לא צריך את האחר, לא צריך את העולם. מספיק להגיד שאני קיים. ליהודה הלוי, רק אלוהים שמעורב בסבל של עם יהודי בהיסטוריה הוא אלוהים. זאת אומרת, לפי יהודה הלוי, רק אלוהים שעושה ניסים, הוא אלוהים של עם ישראל. אלוהים בלי ניסים לא קיים. זאת אומרת, ואני תמיד אוהב בהגדה
שמתחילים עם 10 מכות ואחר כך אומרים לא רק 10 יש 20 ואחד אומר רגע לא זה יש 50 יש 50 מכות ועוד מכה זאת אומרת רק מתוך ניסים גלויים אתה יודע שיש אלוהים כשאני הייתי מורה בבית ספר התלמידים שאלו אותי רבי הרטמן could you do me a favor tell God that the clock should stop working show me something תראה לי משהו שאני יכול לדעת שיש אלוהים תגיד לי משהו שישתנה בגלל שיש אלוהים אני חי כל יום כמו שזה היה אתמול אז אני עניתי להם סליחה ביום שאתה הפך להיות אפיקורס מתי זה היה זו אתה מדומה ביום רביעי אמרתי מה עשית ביום שלישי אותו דבר שעשה ביום רביעי ומה אתה חולם לעשות ביום חמישי על מה שהיה זאת או אתה אי פעם האמין באלוהים או אתה עדיין מאמין אלוהים שלא משתנה הוא אדם שהוא כפו הוא אדם שחי בשינה תמיד הנוח בשבילי זה לא על, על אלוהים אני אין לי קשר או המפתח לפתוח הבנת אלוהים מה שיש לי זה הבנה שאלוהים אומר אתה לא יכול להיות עובד השם אם אתה לא חופשי אני שונא עבדות כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים הדבר המהותי של היהדות הוא לא היסטוריה הוא לא ניסים אלא האמונה ביכולת שלך להיות חופשי ארץ ישראל נבנה בגלל עם יהודי האמין שהם חופשי שהיצירה שלהם לא נגמרה זה אמונה בחופשיות הוא משהו גדול אין בן חורין מי שלא יוסף בתורה זאת אומרת הבן חורין האדם החופשי מה הפרובלמטיקה של אדם חופשי זה יכול להיות ככה זה יכול להיות ככה אין לך הרבון שמוכרח ללכת כמו שאתה רוצה מה שאלוהים לומד בגלל שהוא נתן בחירה הכוח של בחירה שהוא לא יכול לדעת אם הילד ילך בעקבותיו או הילד ירצה להידבק באלוהים או לא תמיד אני שומע ביקורת שיש תלמידים בתיכון שלך שאני ראיתי שהם לא לובשים כיפה אמרתי אוקיי אף על פי שאני נותן כיפה חופשי לכל תלמיד אתה יודע את זה, הרטמן? זה הבית ספר שלך, עם תורת הרטמן, שהוא מאמין שהכל פתוח, שיש עצמאות של האדם. אמרתי, אין ודאות שאתה מחנך. שאתה מחנך, אתה מחנך מתוך אפשרויות. הכוח להקים מדינה חדשה, הכוח להחזיר, את התרה ליושנה is לא לפחד מחופשיות לא לפחד מבחירה לדעת שאנו עומדים לבנות דבר שאין לנו ודאות איך זה יצא שאני מביא ילד לעולם אין לי ודאות שיצא ממה שאני רציתי שאתה נכנס לכיתה כמורה זה עולם פתוח בלי ודאות איך זה יצא אין לנו שליטה על האדם זה המשמעות שאנוכי אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים שאתה חופשי ותנצל את החופשיות
ליצירה. ואני לא בטוח שזה לא יכול להיות בחירה לרע. אז יש בתוך הזמן שלנו היום הקמת מדינת ישראל שהוא ביטוי של הכוח של בחירה, ויש לנו את השואה שהוא גם כן תוצאה מבחירה, שהבחירה ילך לרע או הבחירה ילך למשהו רוחני, ערכי, בלתי אפשרי. אתה לא יכול להתחיל שום דבר אם אתה מחפש ודאות. Just forget about it. הוודאות היחידי שאני רואה בארץ הוא הר המנוחות. שם אני רואה ודאות מוחלטת. שם אין שינויים לגמרי. כולם אנשים שבוחרים. מה הם בוחרים? את הקרקע שיש להם. זה נשאר. זה נשאר. ואני אומר לאנשים שבואו לחוק הגיתי, אין לי ודאות איך אני יצא בעתיד. אמרתי לתלמידים שאני לא בטוח שאני אהיה דתי. ואמרתי, בבקשה תתפלל שאני אשאר דתי. So בא איזה מורה ואומר, no, no, אתה הרב הרטמן, אתה צריך להחזיק אותי. אם אתה לא יודע, מי יודע? אני לא יודע. פרוספר, אנשים שבונים את המכון, הם יודעים. לחיות כישראלי בעולם של ספק, בעולם שאין ודאות בעבר, אתה צריך ליצור את הוודאות. ואישור של הכוחות שלך, זה הבניין של ודאות. ובזה אני רוצה להגיד לכם, היו הרבה שנים שעבדתי לבנות את המכון. ברוך השם, אני כל כך שמח שילדים שלי ממשיכים. אני לא רואה ריקנות או נתק, אני רואה כוח יצירה של בחירה. אתה בטוח? איפה שאתה צריך להביא רב חרדי בתוך התיכון, ואתה תאשר שהם יישארו דתיים, זה מה שקיבוץ אין צורים חושב. ופתאום הם מגלים שהרב לא יכול לשנות את נשמותיהם. זה מוכרח לבוא מתוך לימוד. אין רב בארץ שיציל את עם היהודי. אין! אין לנו ממסד דתית. זה חילו השם. להסתכל במה שרבנים אומרים. הוויכוחים על רבני צוהר לגבי גירות או דברים אחרים. אנו באמצע המלחמה. באמצע הבחירה, ואני מאחל לכם הצלחה לחיות עם הספק, ואני מודה לכם שבאתם. תודה.